CultureBuzzs, Shalom. My name is Eli Amir. I was born in Baghdad, Iraq. I live in Israel, in Jerusalem. I am reading from my book, Jasmine. Jasmine is a love story between a high official Israeli in East Jerusalem immediately after the Sixth War with Jasmine. Jasmine is a Palestinian refugee. Both of them are about the age of 30. And through them, we're getting to know the Israeli narrative, the Palestinian narrative, and all the conflicts between the two, told through this love story. She comes to his room for a woman, Arab woman, to come to room of a young man, of a Jew. It is something extremely courageous, and they start to drink, and in the middle of the discussion, she asks him, a reading from that. כל פעם אתה מתהפך לי נורי. מי אתה? מה אתה עושה איתי? עם הכוס ביד, והרבה ערק בראש, שטפו מפי הדיבורים גלים גלים. אני יהודי אבן ערב שמעריך את נפלאות המערב. שומע מוזיקה קלאסית בבוקר ומוזיקה ערבית בערב. ציפור נודדת בין שני עולמות. רגל פה ברגל שם. ולפעמים מתבלבלות לי הרגליים. אני מסוכסך עם עצמי. ועם מי שאמורים להיות אחי, פעם קרוב להם ופעם נחרב מהם. אני מתגעגע לחידקל ולתקלים ולביתי בבגדד, אך לעולם לא אחזור לשם. לא אהיה אזרח מדרגה שנייה. אני כועס עליכם הערבים, כעס נורא. אתם לא יודעים להשלים. לא מוכנים לקבל את האחר ולהתפשר. ופשרה אינה חולשה. היא לדעת לוותר כדי לקבל יותר. יסמין, את יודעת שבשפה הערבית אין אפילו מילה אחת שמשמעותה פשרה? יש מוסאוומה ויש חל וסט. מיקוח ופתרון ביניים ואין פשרה. אני אוהב את המזרח, את המשפחתיות, הנימוסין, החום האנושי, הצבעים, הריחות, הצפיפות, הזיעה. אבל המזרח גם מאוס עליי בסרחונו, בצבעות ובבוגדנות, בפנאטיות העיוורת ובאכזריות, ואני מעדיף את הפתיחות, הניכור והריחוק האווריריים של המערב. אני ישראלי. דובר עברית, שחולם בערבית יהודית, שפת האם שלי, הבית החם שלי. מזקתי לי עוד כוסית ערק, בשפת אמי, ובערק הזה, אני קרוב אלייך יסמין יותר מאשר לרבים מבני עמי. ועכשיו תדעי לך יפתי, הקפריזה הטיפשית שלך, לדבר איתי דווקא באנגלית. משגעת אותי. יסמין, השפה היא מפתח הלב.